אתם בדיוק מחפשים לקנות דירה, אבל מתלבטים איפה לקנות. לא בטוחים איזה פרויקט הכי מתאים לכם. לאיזו חברה הכי כדאי לפנות. תפסיקו להתלבט. ובואו ליריד הדירות וההזדמנויות של ישראל 2015. אלפי דירות חדשות במקום אחד והנחות מיוחדות. הרשמו עכשיו ויכנסו בחינם. ליריד הדירות של מרכז הבנייה ויד 2. 27 ו-28 במרץ 2015, גני התערוכה תל אביב, ביתן 10.